זה יפה. לא חשבתי שזה כזה יפה. יפה, יפה מאוד. הלאה. יבוא יום שאתה לא תתלהב מזה יותר. אני שמח לבשר לך, אין לך כל כך טוב שלא נדע שטוב לך. חבל. כן, אבל אז אתה תגיד טוב, בוא נעשה לי קצת רע כדי שאני אזכור שטוב לי. אוקיי. בסדר. כן, וכאשר האדם... וכאשר האדם מתבונן על הרצון...